הממשל הרפובליקני כרגע, במיוחד דונלד טראמפ והצוות שהוא מקים לטובת העניין הזה, במיוחד לנושא המזרח התיכון, יושב כבר עכשיו כדי לגבש את המדיניות של הממשל החדש לגבי מדינת ישראל, חלק מהמזרח התיכון, וכמובן שהנושא של יהודה ושומרון הוא חלק מהגיבוש של האסטרטגיה הזאת. עכשיו, אנחנו צריכים להבין, דבר ראשון, אני חושב פה במדינת ישראל, מה אנחנו רוצים. כי הדבר היחיד שאני חושש ממנו, כמי שמכיר את ההתנהלות שלנו ואת הממשל הרפובליקני, זה שאנחנו יודעים להרוס לעצמנו יותר מאשר אנחנו יודעים לעזור לעצמנו. אני חושב שאם נגבש לעצמנו את ה-reason why, מה אנחנו רוצים, מהם הקווים, ומי מוביל את זה, וגם לא לדבר בכמה קולות, אלא לדעת לנהל את זה נכון, ונבוא עם זה מסודרים ככל אחד לממשל, אני חושב שיהיה לנו הרבה הרבה יותר קל להשיג את ההישגים שאנחנו רוצים. טראמפ זה בשורה מצוינת לעולם החופשי כולו, ולעם ישראל בפרט. אני מעריך שלפי כל ההצעות שלו והחבורה שסובבת אותו, בהחלט יש לנו סיכוי פה אמיתי לשינוי דרמטי במעמדה של ישראל בעולם, וכמובן לשינוי דרמטי בתוצאות המלחמה הזאת שהתחילו לפני שנה וישפיעו לא רק על הניצחון של צה"ל אלא גם על ריבונות ישראל בכל מרחבי הארץ. אנחנו כראשי הרשויות ביהודה ושומרון חייבים להיערך מלמטה למעלה לשלטון החדש שנכנס בארצות הברית. בסוף צפויים לנו בעזרת השם הרבה מאוד שינויים, ואנחנו צריכים לדאוג שהם יהיו שינויים לטובה. מבחינתי, להאריך לממשל טראמפ זה אומר שאנחנו מפסיקים עם הגבלות הבנייה, מפסיקים עם כל ההגבלות שיש עלינו בנושא של פיתוח עסקים, פיתוח אזורי תעשייה. אנחנו צריכים להיות כמו כל מקום אחר במדינת ישראל, בלי שום הגבלה. מדברים הרבה על קונספציה, קונספציה. גם לומר שהכל תלוי בטראמפ זה גם קונספציה. אנחנו צריכים להבין שהכל קודם כל תלוי בנו, בהחלטות שלנו. ובמקביל, כן, יש שמחה גדולה והתרגשות גדולה לרגל ממשל טראמפ, ובכוונה אני אומר, ממשל טראמפ ולא טראמפ, כי אנחנו מבינים שיש פה חבורה נפלאה, אוהדת ישראל, אוהדת התיישבות, ואנחנו בהחלט מעריכים את זה. אנחנו לא יודעים כמה זמן יהיה לנו את ההזדמנות הזאת, יכולים בקלות לפספס גם את ההזדמנות הזו, וצריכים להיות מוכנים, צריכים להכין את הרצונות שלנו, את התפיסות שלנו, לדייק את מה שאנחנו רוצים לקדם, ובעזרת השם גם נצליח. בוודאי צריך להיערך, וצריך איזושהי תחושה של דחיפות, כיוון שאנחנו צריכים להערך לזה שיש רק שנתיים, ולא ארבע כמו שחושבים, יכול להיות שזה יהיה רק שנתיים, בגלל כל מיני סיבות פנימיות בארצות הברית. מצד שני, אני מציע לכולם לא למהר עם ההצהרות, ושנת 25 תהיה ככה, ושנת ריבונות, יש את הרפובליקאים עוד כמה סוגיות פנימיות שהם רוצים לטפל בהם, יש להם סוגיות עולמיות, אנחנו צריכים אולי פחות לדבר, ויותר לעשות. אנחנו נמצאים אחרי 4 שנים של במידה רבה חושך אידיאולוגי. אני מקווה שהממשל החדש יעמיד דברים על דיוקרם, שהמושגים של טוב ורע יהיו הרבה יותר ברורים, בעיקר שיטפל באותה רוח פרוגרס שעושתה את הבלבול המושגי בארצות הברית, ותייצר את האקלים שבסופו של דבר ישראל תוכל לעמוד על האינטרסים שלה, מה שלא כל כך קרה בשנים האחרונות. תראה, אנחנו צריכים להיות זהירים. אסור לטפח כל כך ציפיות ולבוא באופוריה לממשל הזה. בסוף, טראמפ יעשה את החישובים שלו, את השיקולים שלו. ולכן, אם אנחנו רוצים לרתום את ממשל טראמפ אלינו, צריך לעשות את זה בחוכמה, לא בזכיחות דעת, לא בהכרזות פומפוזיות. חשוב מאוד שכולנו נתכנס ונבהיר לעצמנו בצורה טובה וברורה מה אנחנו רוצים בדיוק להשיג בממשל טראמפ בחודשים הקרובים. נדייק את היעדים שלנו, וככה נוכל אולי להשיג אותם, ולא נחכה שממשל טראמפ יגיד מה הוא רוצה. נבוא מיד על ההתחלה עם הדרישות שלנו, וככה אני מקווה שנוכל גם להשיג את ההישגים שאנחנו צריכים, אם זה בבנייה, כמובן בריבונות, ובהכרעת האויב הערבי בכל החזיתות מסביב. הם לא יהיו יותר ימנים ממה שאנחנו מצפים שיהיו, וצריך לדעת את זה כשפונים אליהם. ולכן עוד פעם, התכלול צריך להיות מה אנחנו רוצים, לדבר בכל אחד, לבוא מוכנים, וגם לא להיבהל מהעמדות שהן עמדות רפובליקניות מסורתיות, כדי להכיל את כל האינטרסים של המפלגה הרפובליקנית ושל ארצות הברית כולה. חשוב מאוד שמהערב הזה יצא כל אחד למען הריבונות. שמענו כבר מכל הכברת של טראמפ בעבר, מה שישראל עושה, אנחנו צריכים לכבד.
כן לריבונות, לא למדינה פלסטינית. אנחנו הגענו לכאן, לכנס מאוד מאוד חשוב, שמתכנן את התקופה הקרובה. אנחנו סמוכים ובטוחים שאחרי תקופה כל כך קשה, עם ישראל מאוד מאוד רוצה לראות את ההתיישבות שנמצאת בארץ ישראל האמיתית, לא מדינת ישראל. ארץ ישראל פורח, מסגשג, ומה שהיה בשנים האחרונות צריך להיות פרומו למה שיהיה בשנים הבאות. אנחנו צריכים לעשות את זה בזהירות, בתבונה, לכן אנחנו כאן. אנחנו הגענו לכאן לתכנן את צעדינו, לחלקל את דברינו גם, כן צריך קצת לשמור בזהירות את הדברים, לא לצאת מפרופורציות. יש תנועה, לא משנה, אני לא מדבר רק בצד הפוליטי, יש תנועה אבל לעבר התיישבות, לעבר ניצחון בכל המגזרים. צריך לנצל את זה ולהביא את זה לידי ביטוי בהחלטות מדיניות משמעותיות שיביאו גם לידי ביטוי בהתיישבות שלנו בשומרון ובכלל בכל יהודה ושומרון. אנחנו במדינת ישראל צריכים להחליט מה קורה איתנו, אנחנו נחליט על גורלנו, האמריקאים בעזרת השם יזרמו איתנו. יש מקום לאופטימיות ולהרבה שמחה.